שלום לכם, כל צלמי ה-IKF. כמו שאתם יודעים, רובנו מצלמים את החוויות שאנו עוברים מהקייק, בין אם בדייג, חתירה, בגלישת גלים. יש רק איזה אחד עם קייק צהוב שיש לו בעיה עם השכנה והוא לא מצלם בגלל זה, אבל חוץ מזה, רובנו מצלמים. אנו מאוד נהנים אחר כך גם לשתף את זה עם החברים באתר, עם המשפחה. בגדול, תמיד אפשר לקחת כמה קטעי וידאו, לשים איזושהי מוזיקה ברקע, להעלות את זה ליוטיוב, ופה נגמר הסיפור. חלקנו קצת יותר משוגעים נקרא לזה, ומאוד אוהבים לאבד את הצילומים שלנו, וכדי שהעיבוד באמת יהיה קצת יותר מקצועי, ישאיר את הצופה קצת יותר מעוניין, צריך להשקיע כמובן יותר מאשר סתם לזרוק כמה קטעי וידאו לתוכנת עריכה, לשים מוזיקת רקע ובזה לסיים. ראשית כל, אני רוצה רק להדגיש, אני לא מקצועי בתחום, אני לא מתיימר להיות מקצועי בתחום. כל העצות והמידע שיובא בסרטון הזה הוא בסך הכל הדרך שלי לתרום חזרה לאתר, שאני שואב ממנו המון מידע והכרתי דרכו המון אנשים גדולים, כל אחד בדרכו. את כל הידע שלי בנושא אני צברתי מקריאה וצפייה בסרטוני הדרכה באינטרנט, פשוט כי זה מעניין אותי. מי שיתעניין מעבר למה שאני אדגים פה, בסוף הסרטון אני אמליץ על אתר מעולה שממנו למדתי המון. טוב, נתחיל בעיקר. קודם כל נתחיל מהתוכנות. יש עשרות תוכנות בשוק, כל מיני רמות שונות. חלקן מוכרות יותר, חלקן מוכרות פחות. בארץ הנפוצות הן התוכנות שעובדות על ה-PC. יש גם תוכנות למק, רק שהמק עצמו פחות נפוץ, אז אני לא אתעסק בהן בכלל. בין התוכנות הנפוצות יש לנו את ה-Movie Maker, שרבים מכם מכירים. כך נראה הממשק שלו. מגיע באופן סטנדרטי חינם לכל משתמש של Windows. מעבר למובי מייקר, אם אנחנו רוצים להתקדם קצת, יש את הוידאו סטודיו של קורל. נותן לנו כבר קצת יותר אופציות, אפשרויות עריכה טיפה יותר מתקדמות, אבל עדיין מדובר על רמה יחסית בסיסית, אם כי ניתן להפיק סרטונים מאוד מרשימים, ובגדול אני אישית משתמש גם בתוכנה הזו, במיוחד שאני רוצה עריכה מאוד מאוד בסיסית ואין לי זמן להתחיל להתעסק עם כל מיני כיוונונים עדינים. Magix Photo Story נמצא בשימוש מסיבי אצל חברנו לירן מצוות חיפה, ואת התוצאות שלו כולם רואים. הוא מאפשר עריכה מאוד מהירה, זאת אומרת יש לו המון תבניות מוכנות. אישית לא השתמשתי בה אף פעם, אז לא יודע מה האפשרויות היותר מתקדמות שקיימות, אם קיימות. מעבר לזה אנחנו עוברים לפינקל סטודיו, כאשר הפינקל סטודיו גם כן תוכנה די בסיסית, אבל כבר מאפשרת כמו הקורל אפשרויות עריכה מתקדמות הרבה יותר, חיתוכים, שליטה, איכשהו אפשר גם כן לעשות אוטומציה, שאוטומציה זה בעצם להכניס פקודות לתוכנה של שינויים שהיא עושה במהלך ההרצה של הסרטון, לדוגמה להגביר או להנמיך ווליום של קטע, אז לא לקבוע פשוט את הווליום וזהו, אלא ממש לשנות אותו דינמית במהלך הסרטון. זה קיים גם כן בקורל, זה קיים בעוד המון תוכנות קצת יותר מתקדמות. סוני וגאס, לפי דעתי, היא עדיין רמה מתחת לתוכנות המסחריות, אבל זו כבר רמה הרבה יותר גבוהה מהפינקל ומהקורל ומכל הקודמים שהוזכרו.
ניתן בהחלט כבר לערוך פה בצורה מקצועית לחלוטין. גם כן כוללת אפשרויות של אוטומציה, כוללת אינספור אפקטים, אפשרויות של עיבוד התמונה עצמה, של עיבוד הקול. מפה אנחנו עוברים לאדובי פרימייר, כאשר אדובי פרימייר היא כבר תוכנה מסחרית לכל דבר. נעשה בשימוש ממש בתעשיית הקולנוע, תעשיית הסרטים, סדרות. קיימת לה גרסה בסיסית, היא נקראת אדובי פרימייר אלמנטס, שמאפשרת עריכה עדיין מקצועית, אבל קצת יותר פשוטה, בלי להיכנס ממש לדקויות. מאוד מומלצת לפי דעתי. הבאה בתור זה אדובי אפטר אפקטס, כאשר התוכנה הזו בעצם נועדה לעריכה של אפקטים, כשמה כן היא, אפטר אפקטס. ניתן גם לערוך בה בדיוק כמו שעורכים בפרימייר, מבוססות על מנוע מאוד דומם של אותה חברה. אני אישית עובד איתה בשוטף ברוב העריכות. היא מאפשרת ממש מניפולציות של כל דבר בסרטון, אינספור אפקטים. גם כן זו תוכנה מסחרית שנמצאת בשימוש מאוד מאוד מסיבי בתעשיית הסרטים והקולנוע. תתפלאו, אפילו כמה תוכניות וסרטים שראיתם האפקטים נערכו בתוכנה הזו. הבאה בתור זה אביד, כאשר היא בעצם המתחרה של הפרימייר. לפי מיטב ידיעתי עולה על הפרימייר ונמצאת בשימוש אפילו יותר מסיבי בתעשייה. כמובן שגם כן מקצועית יותר, כבר קצת מעבר לדרישות של כל משתמש ביתי ממוצע. מעבר לתוכנות, יש כמובן את כל העניין של העריכה, שבזה אנחנו נתמקד. אני אישית אדגים על האדובי אפטר אפקטס, כי זו התוכנה שאני עובד איתה, זו התוכנה שאני מכיר ואני עובד איתה בשוטף. רוב הסרטון, כמו שאמרתי, יהיה על עקרונות העריכה ולא על התפעול של התוכנה הספציפית הזאת, אז זה לא משנה עם איזה תוכנה אתם עובדים, אלא אם פיצ'רים מסוימים שאני אדגים פה לא קיימים בתוכנה שאתם עובדים בה, ואז זה לא יהיה רלוונטי. זהו, אבל נתחיל. כמובן שבתור התחלה מאוד מומלץ לקחת את הקייק לים, לכנרת, לסלע בשדות ים, לירדן, לצלם את החוויות ולהעביר אותן למחשב. העריכה בגדול מתחילה מהתכנון, זאת אומרת אחרי שהכל הועתק למחשב, פשוט צריך לשבת, לצפות במה שצילמנו, להתחיל לדמיין פחות או יותר איך אנחנו רואים את הסרטון המגומר שלנו. מי שיש לו את הרצון, מאוד מומלץ לצייר איזושהי סקיצה על נייר עם הכותרות, לרשום לעצמכם בזמן את הזמנים שאתם רוצים לחתוך מכל סרטון. לרוב המצלמה מחלקת את הסרטון לכמה סרטונים. השלב הבא הוא בחירת המוזיקה, בהנחה שאתם הולכים לשלב מוזיקה ברקע ולא להשאיר את הסאונד המקורי של המצלמה. מאוד מומלץ לבחור את המוזיקה לפני העריכה, לפני שמתחילים לערוך. האווירה שהמוזיקה יוצרת יכולה לשנות את הסרטון מקצה לקצה. זאת אומרת, מאוד תשתדלו להתאים את המוזיקה לאווירה של הסרטון. מוזיקה אלקטרונית, סגנון של דאפסטפ, מאוד תתאים לגלישת גלים. לא כל כך תשתלב עם סרטון של מישהו שחותר בניחותא בכנרת. לעומת זאת, מוזיקה קלאסית מאוד תשתלב עם חתירה נינוחה בכנרת. גלישת גלים היא לא הכי מתאימה, אם כי אפשרי לעבוד איתה, צריך לדעת איך לעבוד. ועכשיו נעבור לעיקר העריכה. כמו שציינתי מקודם, תוכנה שאני עובד איתה זו אדובי אפטר אפקטס. זו התוכנה הזו. אני אעשה מעבר מהיר מאוד מאוד על
לחלון שאתם רואים פה, רק בשביל הסדר הטוב שנהיה קצת בפוקוס. נתחיל בהקדמה קצרה. After Effects עובד בעצם כאשר כל פרויקט מורכב מקומפוזיציות. קומפוזיציות זה בעצם מיני פרויקטים, כאשר בכל קומפוזיציה ניתן להכניס כותרות, צילומי וידאו, סאונדים, כל דבר שרוצים, ובעצם ניתן לבנות מספר קומפוזיציות ולשלב אותם אחר כך בתוך קומפוזיציה אחת גדולה. ככה, חלון הפרויקט, פה יופיע רשימה של כל הקבצים שאני אוסיף, של כל הכותרות שאני יוצר, בעצם כל האלמנטים שיהיו בסרטון. חלון פה למטה זה ציר הזמן ורשימת השכבות. שכבות של וידאו ושכבות של שמה, זה מאוד נפוץ ונמצא בשימוש כמעט בכל תוכנת עריכה, שבעצם העבודה היא בשכבות, וכך ניתן לשים סרטון על גבי סרטון, מוזיקה על גבי מוזיקה, ולתזמן על ציר הזמן פה את מתי כל שכבה מתחילה, מסתיימת וכדומה. החלון פה בעצם יהיה לנו התצוגה המקדימה. כל האזור הזה לא רלוונטי, מלבד החלק הקטן הזה שבעצם ייתן לי לבחור פונט וכל מיני הגדרות של הפונט בשביל הכותרות. וליד החלון של הפרויקט נמצא גם כן הקטע של האפקטס, שבעצם לכל שכבה תהיה פה רשימה של אפקטים שאני אפעיל עליה, אז היא תימצא פה. אבל נתחיל. אני קודם כל במקרה בחרתי מראש שתי קטעים שצולמו עם הגו-פרו וקובץ מוזיקה. במקרה שלי הוא בווייב, בגלל שאפטר אפקטס לא תומכת ב-MP3 אלא רק בקבצי ווייב, אז פשוט העברתי את זה המרה. הקובץ אומנם יותר גדול, אבל אחר כך, אחרי שמכינים את הפרויקט שלנו בעצם לקובץ סרט, ניתן לעשות דחיסה מחדש. אז אני פשוט אעביר לי לפה את קובץ השמה, ובנוסף אעביר איזשהו קטע סרטונים, לא משנה כרגע, ואני אצור לי קומפוזיציה חדשה, בעצם פרויקט חדש מבחינתנו. ניתן לתת לה שם, לא רלוונטי כרגע. אני אגדיר, במקרה שלי אני רוצה לעבוד על 720p, יש לי פה כבר תבנית שהכנתי מוכנה. בגדול ברוב התוכניות יש תבניות מוכנות, אני הכנתי לי אחת ספציפית בשבילי. האורך, במקרה הזה כבר מוכן מראש, זה האורך של השיר. נעשה אוקיי. פתחנו בעצם פרויקט חדש. אני אתחיל מלהוסיף את הקובץ שמה. סיבה היא כזו, בקובץ שמה ישנם חלקים מאוד מאוד ברורים. זאת אומרת, יש את הבית של ההתחלה, יש מדי פעם עליות, ירידות, ביטים, ובעצם זה מה שהצופה שומע לאחר מכן במקביל לצפייה בסרטון. ותזמון נכון של הווידאו, שבעצם כל האלמנטים הוויזואליים בהתאם לשמה, גורם לחוויית צפייה הרבה יותר נעימה, הרבה יותר חלקה והרבה יותר מעניינת. אז אני אוסיף אותו לפה. עכשיו, כמובן שאפשר פשוט לשבת, לשמוע את הקובץ, לרשום לעצמנו זמנים, מתי אנחנו רוצים לעבור בין הכותרות לבין הסרטונים וכדומה. אבל הרבה יותר נוח לעשות את זה בעצם כמובן מבלי להתחיל לרשום זמנים ולשמוע את הקובץ כל פעם מחדש. יש פיצ'ר שנקרא Waveform. זה בעצם נותן לנו גרף של המידע על השמה שנמצא בקובץ. באדובי אפטר אפקטס זה נמצא פה. כמו שאתם רואים, זה יצר פה איזשהו גרף, כאשר כרגע הזום פה הוא על כל 3.5 דקות, לכן זה לא כל כך ברור. ברגע שאני אתקרב, ניתן לראות בעצם מקטעים מאוד ברורים של שמה, ועל פי זה אנחנו עובדים. אנחנו עובדים על פי המקטעי שמה, וזה בעצם ייתן לנו
עריכה הרבה יותר איכותית. נתחיל מדברים פשוטים. כל סרט טוב מתחיל לרוב עם הכותרת שלו, אז אני פשוט אקח את כלי הכותרות שיש פה ואוסיף כותרת כלשהי, לא משנה כרגע מה. אמקם אותה איפשהו בחלון. עכשיו ניתן לכם לרגע לראות מה אנחנו יוצרים פה. אני קודם כל אצור עוד כותרת. המטרה היא לעבור בין הכותרות, או לחלופין במקרה שלי אני אשלב את הכותרות. אז אני אצור פה עוד כותרת עם תאריך. מיקום כרגע לא רלוונטי, באופן אקראי לחלוטין. עכשיו מה שאני אעשה פה, מי שלא מכיר את ה-After Effects, זה ציר הזמן שלי, בעצם זה 2 שניות, 4 שניות, 6 שניות וכדומה. אני יכול להתקרב או להתרחק עם הזום, ואז בעצם המרווחים יהיו גדולים יותר. נגיד ובאופן אקראי לחלוטין אני אקח את הכותרת הזו ואני רוצה שהיא תופיע אחרי 6 שניות. אוקיי, זאת אומרת תהיה לי פישינג IKF למשך 6 שניות ולאחר מכן תצטרף הכותרת השנייה. התוצאה תהיה כזו. לא רע, אבל מאוד הייתי רוצה שעכשיו תשימו לב מה ההבדל בין זה לבין לתזמן לפי ביט. מה שקרה פה, הכותרת בעצם מופיעה באמצע ביט. במקרה הזה איכשהו זה אפילו יסתדר, אבל בגדול זה לא. אם נעקוף פה אחרי הביט נראה, אני כבר מכיר גם כן את השיר, שבעצם כל בערך 4 שניות יש לנו פה ביט שחוזר על עצמו. אז מה שאני אעשה, אני אקח את הכותרת השנייה ואמקם אותה בקו אחד מעל הביט הזה. פה הביט, אני אמקם אותה, כאשר באפטר אפקטס יש אפשרות למיקום מדויק לפי הפס, ומיקמתי אותה פה. אפשר כמובן לעשות על כותרות אפקטים של כל מיני דעיכה וכדומה, וזה ייכנס קצת יותר חלק. כרגע לא נתעסק עם זה. העניין הוא לראות כיצד זה עובד יחד עם הביט. שימו לב עכשיו. כאשר זה נכנס בדיוק עם הביט, בעצם זה קצת מסונכרן יותר. זה השמה שלנו, מה שאנחנו שומעים, הולך יד אחת יחד עם מה שאנחנו רואים, פשוט נותן אווירה קצת יותר טובה. לפי דעתי עושה הבדל עצום. עכשיו נעבור לצילומים, שהם כמובן העיקר של הסרט שלנו בסופו של דבר, לא הכותרות ולא המוזיקה. אני קודם כל סדר לי פה את הכותרות, כיוון שאפטר אפקטס מאוד אוהב להעריך את הכותרות לכל אורך השמה. אוקיי. עכשיו אני רואה שהביט הבא נמצא פה, אז אני אכוון את הכותרות שלי כך שיסתיימו יחד עם הביט. הכותרות מסוכנות עם הביט, מתחילות עם הביט, הכותרת השנייה נכנסת בביט השני, ובביט השלישי שתיהן יקטעו.
בעצם שתיהן ייעלמו. ומפה נתחיל לשים את הצילומים. עכשיו, הצילומים מורכבים לרוב ממספר קטעים שחתכנו מצילום ארוך או ממספר צילומים ארוכים, כאשר החיתוך עצמו הוא מאוד חשוב, במיוחד כאשר לא מדובר על צילום סטטי במהלך הדייג, שאז מה שקורה בעצם בתמונה לא משתנה יותר מדי, בעיקר רואים אותנו יושבים על הקייק ודגים. זה כן מאוד מאוד משנה בסרטונים שכוללים גלישת גלים. אז אני אקח לדוגמה סרטון שמערב גלישה ואוסיף אותו כדי שאוכל להדגים לכם מה כוונתי. נפתח אותו, לא נפתח במקום הנכון, נצא להוסיף אותו ולפתוח אותו פה. זה בעצם חלון התצוגה המקדימה של הסרטון הספציפי הזה, לעומת החלון התצוגה המקדימה של הקומפוזיציה, בעצם של השכבה הזו, ואני יכול פה לעבור על כל הסרטון ובעצם לראות מה קורה ואיפה אני נמצא, לקבוע איפה אני רוצה להתחיל, איפה אני רוצה לסיים את הקטע. עכשיו, כוונתי היא כזו. פריימים, בעצם כל הסרטון שלנו מורכב ממאות ואלפי פריימים. צילום סטנדרטי מערב 30 פריימים לשנייה, זאת אומרת שבסרטון סטנדרטי של 10 שניות כבר יש לנו 300 פריימים. כל פריים זה בעצם תמונה. כאשר אנחנו חותכים, מאוד מאוד חשוב לשים לב איך אנחנו חותכים, על איזה פריים אנחנו חותכים. מאוד מומלץ לא לחתוך פריימים עמוסים במידע. מה כוונתי? כוונתי היא כזו. לדוגמה, פריים, נמצא פה איזשהו קטע כזה. גדול, אני מחפש קטע שאני מתהפך. דוגמה, פריים כזה בתור התחלה. פריים כזה בתור פריים ראשון. להתחיל ממנו בעצם את הצילום, להתחיל ממנו את העריכה, לא מומלץ. כי ברור שהיה משהו שקדם לזה, ובעצם הצופה מאבד את זה. הצופה לא רואה את מה שקדם. זה גם כן פריים שהוא עמוס בפרטים, זאת אומרת אם נעבור מפריים אחר, בעצם קטע צילום קודם לזה, רוב הסיכויים שזה לא ישתלב ביחד. אז זה לדוגמה פריים שממש לא מומלץ להתחיל איתו. כאשר כל מה שאני אומר כרגע גם כן מדבר על פריים שלא מומלץ לסיים איתו, זאת אומרת גם כן לא מומלץ לסיים עם זה. לעומת זאת, פריים שמאוד מתאים להתחלה, זה פריים כזה לדוגמה. כאשר רואים את החותר, רואים איזשהו רקע, אבל הכל יחסית סטטי. לוקח כמה שניות עד שמתחיל משהו בעצם. זה פריים שמאוד מומלץ להתחיל לעבוד איתו, או לחלופין לסיים בו. ואז כמובן שהפריים הבא שאנחנו מתחילים איתו מתחיל על אותו עיקרון, זה תורם לזרימה טובה יותר של התמונות, ובעצם גורם לסרטון איכותי יותר וברור יותר ולא מקוטע עם קפיצות. כמובן יש מקרים יוצאי דופן, דוגמה שמי שעורך סרטון גלישה, שם מוזיקה דאפסטפ ברקע, מוזיקה כזאת לפעמים דווקא דורשת ממש חיתוכים חדים של תמונות בהתאם למוזיקה, על מנת לקבל את האפקט שהמוזיקה יוצרת. אבל זה מקרים עקרוניים לעצמם, ואנחנו לא נתעסק בהם כרגע, אלא על עריכה כללית. כמו שאמרתי, החיתוך נעשה גם הוא על פי ציר הזמן, אז נגיד
נסגור לרגע את זה. במקום לשים את הסרטון גלישה, אני אקח סרטון של הדייג, רשמנו פישינג דיי בכל זאת. רשמנו פישינג IKF. בואו נראה. עכשיו מה שקורה פה, במקרה של האפטר אפקט שמתי אותו שכבה עליונה, זאת אומרת שהוא מופיע מעל כל מה שיצרתי מקודם, מעל הכותרות. אני קודם כל אחתוך אותו למקטע שאני רוצה. אתם רואים, זה דוגמה של פריים שלא מומלץ להתחיל איתו. בעצם כבר יש פה את הגאנץ' ומתעסק שם עם משהו, זה לא פריים מומלץ להתחלה. במקרה הזה אני מתעסק עם הבונפחה דרך אגב, אלא מה? אוקיי, ניקח את הפריים הזה בתור התחלה. ניקח את הפריים הזה. כמובן שיש פריים הרבה יותר טוב מזה לקחת, אבל על מנת לקצר תהליכים כרגע. ונגיד שאני רוצה לסיים בפריים הזה. נתקרב בחזרה. ועכשיו אני בעצם אקח את הסרטון ואצמיד אותו בדיוק לסיום הכתוביות, כך שהוא ייכנס עם הביט הבא. והתוצאה היא כזו. במקרה הזה לדוגמה נראה הקדמה קטנה. כרגע התוכנה פשוט מאבדת את הנתונים ואור ניתן לזה כמה שניות, לא ניתן לזה לאבד כמובן את כל הסרטון. ניתן לזה כמה שניות כדי שנוכל לראות מה קורה פה. מדויק. אפשר לתזמן את זה יותר טוב, שזה אומר שבעצם הביט פה לא מתחיל ממש על הקו הזה, אלא הוא מתחיל טיפה פנימה, מתחיל בערך פה. אז מה שאני אעשה זה להזיז את השכבה הזאת לפה ולהאריך את הכותרות, ואז יתקבל הדבר הבא. זה קצת יותר חלק, קצת יותר נעים לעין. עכשיו משהו שמאוד חשוב זה מעבר בין הצילומים. בין צילום אחד למשנהו שאנחנו רוצים לעבור, הרבה פעמים אנחנו משלבים כל מיני אפקטים. אפקטים של דף מתקפל, קופסה תלת-מימדית כזאת שנסגרת לתוך עצמה, דעיכה מתמונה אחת לתמונה שנייה. לא הייתי ממליץ על זה יותר מדי האמת. בגדול חיתוכים חדים ופשוטים לחלוטין, זאת אומרת פשוט להתחיל את הסרטון הבא הרבה פעמים נותן תוצאה הרבה יותר יפה, הרבה יותר טבעית, הרבה יותר רגילה, כמו שאנחנו צופים בסדרות וסרטים, ובעצם בין סצנה אחת לשנייה אין איזושהי דעיכה, אין איזשהו אפקט מיוחד, פשוט עוברים סצנה, ממשיכים הלאה בסרטון. את המעברים האלה כמובן שוב לתזמן לפי הקצב של המוזיקה. מה שכן, תמיד ניתן קצת לאבד וליצור אפקטים דרמטיים. אם המוזיקה מתאימה לזה, לדוגמה, הכוונה שלי לדוגמה למוזיקה שיש בה איזשהו קצב שעולה, עולה, עולה, מגיע לאיזשהו C,
פשוט שקט לחלוטין למשך 2-3 שניות ואז ממשיכים. יכולה בהחלט לעזור ליצור איזשהו אפקט דרמטי. לדוגמה, אתם דגים ונתפס לכם משהו והמלחמה אחר כך מאוד מרשימה, אז ניתן פשוט לערוך את זה כך שיחד עם העלייה של המוזיקה רואים אתכם דגים, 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 דגים. אתם מקבלים את המשיכה שכל כך חיכיתם לה, ובאותו רגע לקטוע את הסרטון יחד עם המוזיקה ולהמשיך אחר כך. זה בעצם יוצר ציפייה אצל הצופה מה קורה בהמשך. עוד דבר שתורם להדגשה של דבר מה בקטע המצולם, זה העתה של הצילום. להעט את הצילום פי 2, פי 3, פי 4 יכול מאוד לעזור להדגיש איזשהו קטע מאוד מאושר, מצחיק, דרמטי, מייאש. מי שיצא לו לראות סרטונים של דייג לדוגמה, הרבה פעמים אם פתאום נקרא החוט אז מצלמים, עורכים את הקטע בעצם בהילוך איטי על מנת להדגיש את החוויה. עוד אפשרות זה זום. כמו שהעתה של הצילום תורמת להדגשה, גם התמקדות על חלק מסוים בתוך הפריים תורמת להדגשה. פה אנחנו קצת בבעיה. ברגע שהזום נעשה על ידי המחשב, זאת אומרת שבעצם נעשית אינטרפולציה בפיקסלים. גם כן לא ניכנס פה יותר מדי למה שעומד מאחורי זה, רק נגיד שכל תמונה בעצם בנויה מפיקסלים, כאשר פיקסל זה בעצם נקודה בגודל 1/1, ויש מאות ואלפי ומיליוני נקודות כאלה בסרטון, בפריים אחד בסרטון בעצם. אם ניתן לכם קצת פרופורציות, אז בסרטון ברזולוציה של 720p יהיה לנו כמעט 1,000,000 נקודות כאלה בכל פריים. בכל פריים בודד, כל תמונה בודדת תכיל 921,600 פיקסלים. עכשיו מה שקורה בעת הגדלה, בעצם המחשב מגדיל את כמות הפיקסלים, אבל זה מגדיל אותם ומייצר פיקסלים חדשים שלא היו קיימים קודם. אז בעצם על ידי כל מיני שיטות תכנותיות הוא מנחש איזה פיקסל צריך להיות שם על ידי חישובים, זה לא בדיוק ניחוש. התוצאה היא בעצם ירידה באיכות של הצילום. האיכות של התמונה יורדת ככל שאנחנו מגדילים יותר. יש תוכנות שישיגו תוצאות קצת יותר טובות, יש תוכנות קצת פחות, אבל כולן יפחיתו מאיכות המקור. מה עוד? אני אישית מצאתי שיטה, כל עוד לא מדובר על זום גדול, בעצם שיטה לעקוף את זה, כאשר אנחנו מצלמים בצילום באיכות HD. הסיבה היא כזו, יש HD באיכות של 720p, בעצם זו ההגדרה של HD Ready, ויש HD ב-1080p, שזו ההגדרה של Full HD. רוב המצלמות היום בשוק, כמעט כולן, אפילו הפשוטות ביותר, כבר מצלמות בלפחות HD Ready. כל טלוויזיה בסיסית היום כבר תומכת ב-HD Ready. מצלמות קצת יותר איכותיות, כדוגמת הגו-פרו, גם כן מצלמות ב-1080, ב-Full HD. והשיטה היא כזו, אני אישית כרגע משתמש גם כן בגו-פרו. מה שאני עושה זה אני מצלם ב-1080p, אני מצלם באיכות של Full HD. אבל כשאני עורך את הסרטון, אני עורך אותו באיכות של 720p. זה בעצם אומר שהתמונה המקורית שלי הרבה יותר גדולה לעומת התמונה שיוצאת לי בסופו של דבר. אני אתן לכם פה הדגמה. לדוגמה, הצילום הזה זה צילום
של 1080p. זאת אומרת, מה שאתם רואים פה כרגע זה בעצם מה שנקלט בתוך המסגרת של ה-720. יש עוד מידע בתמונה. בעצם יש פה את האפקט של הזום כרגע. אני אכנס פה לאפשרויות הגודל, ואם אני אקטין אותה, היחס הוא 66.7, זו בעצם כל התמונה שנמצאת. זו בעצם התמונה שנתפסה על ידי המצלמה. זאת אומרת, כשאני עורך, אני בעצם מקטין את הכל ביחס כזה, ואז רואים את כל מה שצולם. הקטנה כמעט ולא פוגעת באיכות. אפשר מאוד להסתייג מהמשפט הזה, אבל כרגע נתייחס אליו כמו שהוא. הקטנה כמעט ולא פוגעת באיכות התמונה, זאת אומרת שלא מפריע לנו. קוד התכנון שלנו בכל מקרה להעלות סרטון ב-720p. אם נצלם אותו ב-720 או ב-1080, האיכות מבחינתנו תישאר דומה. מה שזה תורם זה אם רוצים לעשות זום. נגיד ועכשיו אני רוצה להתמקד על המקל פה. ברגע שאני אעשה זום, אם הצילום שלי הוא 720p, זאת אומרת זה הגודל המקורי שלי, ואני אעשה זום, בעצם המחשב יתחיל להתערב ולבצע את החישובים שלו וליצור פיקסלים חדשים מאין. כאשר התמונה שלי עצמה היא גדולה יותר, היא 1080, זאת אומרת המסגרת האמיתית שלה הרבה יותר גדולה מהמסגרת של התצוגה, ואני מבצע זום, אני בעצם חוזר לגודל הטבעי שלה. אז הפיקסלים קיימים. המחשב לא צריך לחשב שום דבר, לא צריך ליצור שום פיקסלים חדשים. הוא פשוט יתקרב ויציג לי פיקסלים שלא נראים פה. לדוגמה, אני אחזור חזרה ל-100%. זאת אומרת, כל ההגדלה עד לפה, אין שום התערבות של המחשב, והאיכות נשמרת מעולה. אם אני רוצה להתמקד על המקל, אני צריך בהתאם לזום גם כן להזיז את הפריים שלי. זה בגדול עריכה ככה בסיסית ביותר. בכל תוכנה זה נעשה בצורה שונה, לכן אני לא נכנס על איך אני עושה את זה בתוכנה הספציפית הזאת. בסוף הסרטון תמיד נחמד לעשות איזושהי רשימת קרדיטים, מי צילם, מי ערך. אפשר להוסיף את השם של השיר ששמתם ברקע אם שמתם. סתם תורם קצת לתחושה יותר מקצועית כביכול. כאשר סיימתם לערוך, אתם בעצם שומרים ויוצרים קובץ סרט סופי. כאשר מדובר על סרטון באיכות של HD, למי שמכיר, בסיום העריכה רוב התוכנות נותנות לכם כמה פורמטים אפשריים לשמירה. צילום באיכות HD, אני מאוד ממליץ להשתמש על פורמט של MP4, כאשר כל פורמט גם מכיל כל מיני מקודדים. המקודד שאני ממליץ לוידאו הוא H264 ו-AAC לשמה. לא ניכנס כרגע מה זה אומר יותר מדי, זה אופציות שקיימות כמעט בכל תוכנה, לבחור איזה פורמט ואיזה מקודדים. מה שהפורמט הזה עם המקודדים האלה נותן לנו זה בעצם שמירה על איכות גבוהה של סרט, על איכות גבוהה של תמונה ושל קול, והקובץ שנוצרנו הוא יחסית קטן. הוא יחסית קטן, וכמובן זה יותר נוח גם לשמור אותו ולחסוך במקום, וגם להעלות את זה אחר כך לרשת זה יותר קל, זה לוקח פחות זמן. אם אנחנו מדברים על סרטון שהוא לא HD, אנחנו מדברים על סרטון שהוא SD, Standard Definition, אפשר לשמור בדיוק עם אותו פורמט שציינתי מקודם, או פורמט AVI עם קידוד של DivX לוידאו, ו-MP3 או MP2, MPEG 2 זה רשום ברוב התוכנות לשמה. אני עדיין ממליץ על הפורמט של MP4, אני אישית מאוד אוהב אותו. מספר טיפים, פשוט לגבי שתי אתרים מאוד נפוצים שאנו משתמשים בהם, שזה יוטיוב ווימיו. שתי האתרים האלה מאוד מומלץ לעלות בפורמט MP4, בעצם פורמט שהם תומכים בו בצורה מעולה, ואז הם לא עושים המרה בעצמם והאיכות נשמרת.
עדיף לה ליצור סרטונים עד 720p, פשוט יותר קל להעלות אותם אחר כך, זה פחות כבד מבחינת גודל קובץ, ו-720p עדיין מספק לנו איכות מעולה. ליוטיוב יש איזושהי בעיה קטנה עם זכויות יוצרים, אני מאמין שחלקכם כבר נתקל בזה עם סרטונים שהוא העלה, לכן יכול להיות שאם תעלו סרטון שבעייתי מבחינת הרצועת שמה שלו, הם פשוט יבטלו את השמה. הפתרון הוא פשוט ליצור סרטון עם קובץ שמה אחר, אין לזה שום פתרון אחר במקרה של יוטיוב. זה הכל. זה עריכת וידאו על רגל אחת, אני יודע שזה לקח 40 דקות עד עכשיו, אבל זה ממש על רגל אחת. מי שהנושא איכשהו נגע לליבו, נגע למוחו, מצא בו איזשהו עניין, יש מידע עצום ברשת, כמות עצומה של מידע. אני אישית את רוב הלמידה שלי על התוכנה הספציפית הזאת, על אדובי אפטר אפקט, עשיתי דרך אתר שנקרא וידאו קופיילוט, סליחה. זה אתר מדהים של בחור בשם אנדרו קרמר. הוא גם עוסק במקצוע, הוא היה מעורב בעריכה של הפקות מאוד גדולות. מי שמכיר את הסדרה פרינג', הוא עשה שם עריכות המון פעמים. באתר שלו הוא בעצם מציג סרטוני הדרכה מאוד מפורטים, חלקם גם קצת משעשעים. הסרטונים מוצגים ללא עלות, פתוחים לכולם, כל אחד יכול להיכנס ולצפות. סרטונים שנעים בין 10 דקות לשעה. מאוד מומלץ, כתובת היא www.videocopilot.org אם אני זוכר נכון. בכל מקרה לעשות חיפוש בגוגל, אצלי הוא פשוט נמצא במועדפים אז אני כבר לא זוכר את הכתובת. למי שיש שאלות אני תמיד זמין כמובן בהודעות פרטיות או בטלפון ואשמח לעזור. זה הכל. עכשיו כל מה שנותר זה לצאת, לצלם ולערוך. נתראה בסרטונים שלכם.